בוקר בא לעוד ולוג נפלא, חלבונים וחלבונות שלי. געגעתי אליכם פעם בשבוע, שימו לב, עולה ולוג, איזה כיף. גרי אוכל, טירוף, ולוגים, אימונים. היום, לחיות גם אתגר אוכל וגם אימון. איזה טירוף. טירוף! אנחנו הולכים לעשות אתגר אוכל מטורף של, שימו לב, אתגר השווארמה מאבו גוש בראשון לציון. חברים, הולך להיות 1.5 קילו של שווארמה. פתחנו על זה קבוצה, אני וחברי החדק, אני והחברים מהתחרות, אתם תראו אותם בהמשך ונראה איך כולם התנפחו ועלו מאז התחרות. כמוני. אני עליתי, עכשיו אני 84 הבוקר, אחרי איזשהו סוף סוף איזון נורמלי, כדי להכין את הגוף שלי לקראת האתגרים האלה. האתגר היום הולך להיות פסיכי, 1.5 קילו על 3 לאפות, דבר כזה סופר מוגזם. הקטע הוא שצריך לסיים אותו בחצי שעה, ואם אתם מצליחים לסיים אותו בחצי שעה, אתם מרוויחים 500 שקל, אוקיי? שזה פסיכי. עכשיו, אני לא פסט איטר, יש לי קיבולת יופי יופי, אבל פסט איטר אני לא. אבל אנחנו ננסה את זה, זה יהיה מעניין. כולנו ננסה את זה, כל החבר'ה מהתחרות, אנחנו נהיה 5 אנשים, אנחנו ננסה את זה ונראה מה דיבור, נראה מה קורה. אנחנו ניפגש באימון, חברים. עכשיו פתיח, זה הזמן לצאת לדרך. טוב, אנחנו יוצאים ברגע זה לראשון לציון, לקחת את החבר'ה כדי ללכת לנס ציונה. כן, כן. עכשיו מבקר בחדרי כושר בישראל, גם היום, אנחנו הולכים היום מבקר בפרופיט נס ציונה, חדר כושר שכבר ביקרתי בו ואני מאוד אוהב אותו. מאוד אוהב אותו, לא נתתי לו מספיק דירוג, כי זה היה בין הראשונים שדירגתי בהופעה ההיא, גם אני עם זה בפה. ועכשיו אנחנו חוזרים אליו, כל החבר'ה מהתחרות נותנים בראש, הולכים לעשות אימון לפני האתגר המטורף, וחייב אימון, אין מה לעשות, איזה אימון יש היום? אימון פוש, פוש, פוש. היום אימון פוש, יהיה כיף. This is my... נו, רגע הרם. This is my office for today, and if you don't like it, you can leave. כן, כן, היום אני סון גוקו. יום הסלבה סופר מיוחדת הזאת, היום אנחנו הולכים לנצח את כולם באתגר וזה אימון. שלום לבלום, מה קורה חברים? פרופיט נס ציון. וואו, איזה טירוף, שינו פה קצת, איזה יופי. קבלו אותו, הישר ל-MBC. איזה מזל שעוד מעט שש וכולם הולכים מפה. אתה היוטיובר הטוב בזה. שמעתם? היוטיובר הכי טוב בנס ציונה. שמע, אני צריך להמציא לך פעימה חדשה. ואני אעשה לך. שון מחובר. שון מחובר. אוי שיט, תראה הצו. פרופיט נס ציונה, חשוב לי מאוד להגיד לכם שהאווירה פה 5 מתוך 5, זה בוודאות. פעם קודמת, בבלוג הקודם, נתתי פה קצת מאוד על השירותים. מסתבר שיש פה עוד שירותים. הייתי בטוח שיש רק תא אחד ושירותים אחד, אבל לא. יש פה עוד. איזה טמבל, אני חושב שהתקנו את זה, זה חשוב. Yeah, right. וכולנו ביחד פה עושים אימון פוש היום. הצגנו את הברוז. אוי, מה? די, לא מאמין לך שזה נשאר, לא מאמין. זה אלוף האלופים, אביב, קבלו אותו. שלום. גם חתום. עמית, תן לי 2 מילים עליך, לבלוג. מר ישראל, הנוער 2023. נוער, 19 גבר. אתה בן 19? 19. זה הנוער היום. וואטה פאק, זה הנוער היום, חברים וחברות, וזה העוד יותר נוער. 1 hour later. פרופיט נס ציונה היה... איפה אנחנו? היה בובה בובה. ירין, אתה מסיים את זה או לא? 500 שקל. אתה באמת חושב שאתה מסיים את זה? 500 שקל, תקריא. באמת חושב, באמת, באמת. תראי לי מה זה 500 שקל. זה 500 שקל? אנחנו נקבל 500 שקל. למה הבאת 500 שקל? תחזור. הם חושבים שזה איזי מאני, והם בונים פה על קניון הזהב להתחרע עליו אחרי האתגר של השווארמה. הלו, מה נשמע? צריכים להפתיע אתכם. כן, לא הפתענו אתכם. איזה בסה. בלוק הדבר המוזם, רצח הזה. בום, מן השלישי מתמחן לו. והם מתחילים בלחץ. הנה מתחילים להבין שזה לא כזה קל כמו שחשב. בונזל, הגיע לצפות. בא לעודד, ואנחנו מתכוננים, השולחן כמעט מוכן, חסר לנו עוד מנה אחת. זה ענק, זה ממש ענק. זה חשוב. זה מוגזם זה. שלום, שלום. זה הזמן שלכם לעשות סאב לערוץ, חברים וחברות. אתגר אוכל שני כבר בערוץ. איזה טירוף. פינג! לפני שמתחילים את האתגר. So far, the only up was amazing. זה ממש עבה גם, כאילו רחב.
וואי, זה עם צ'יפסים כאילו. אני אפילו לא מצליחה להבין מי מוביל. שמע, טוב, טוב. מה הפרצוף שלך? מה אתה אומר? וואו, וואי, ירי, אי מלא. וואי, לך. אבל גם אתה נצליח. יש סיכוי. וואי, למה אני ככה אדום? מה? אתה מתקדם. אין מצב. יש לנו מלא זמן, סתם למעריך. יש לך עוד 16 דקות. כאילו סיימתי חצי בחצי? כן. אז תשאר בקצי. מה, 40 דקות אתה מסיים? למה? זה 40 דקות. אני בעד לנוח בין לבין, לא? יש לך 10 דקות, 11. יו, זה גם מקום התפנה לי עכשיו? סליחה, אני מסתכל. יאללה, 10 דקות, אתה יכול. יש מצב. זה רק זה כאילו בחצי, אני אומר לך, עושה ממנו מלא. יאללה, 3 דקות לדבר הזה, נו. לא בא לי. אני רואה. הרבה לאפה. אני מוכזבת. סתם, לא, אתה... מלא מילוי. איזה בעיה. בוא נעשה פיזיק צ'ק? מצב לא כזה גרוע. מצב גרוע, חברים. ירין, אני רואה שלקחת את ההפסד קשה. קילו וחצי אכזבה. אתה... זה קרוב ל-500. היית קרוב, אבל מה אתה חושב על זה? היה כיף? היה כיף. לאן הולכים עכשיו? עכשיו מתוק. מתוק זה קיבה אחרת, ואני לא מרגיש כבד, אני טוב, תראו אותי איזה יפה אני. ואלוף האלופים, תספר לנו בבקשה, איך היה? וואו, זה היה... היית הכי קרוב. היה טעים, ועכשיו צריך לאכול גלידה. עכשיו גלידה דחוף. דחוף גלידה. דחוף. טוב, אתה היית לידי, רואים אותך מלא בבלוק. כן, יש, היי. לא צריך לדבר איתך, לך איתו. הופ, טרנזישן לגולדה. וואי, טעים. כן, זה white chocolate. או, לובלי. טוב, אנחנו נשאר כאן. לובלי. טוב, אתגר מספר 2 מתחיל עכשיו. קילו וחצי גולדה. So far going absolutely amazing. וואי, מספיק, גורש על זה. גורש על זה, חברים, גורש בסיס. תתן לי רגיעה מתוק, זה היה פה הר. עכשיו ניפגש בבית. עכשיו זה מכה אחרי הרבה זמן. הרבה זמן. תעשו סאב בערוץ, חברים, לי כל מה שאני רוצה להגיד לכם. אוהב את כולכם, אוהב את הגיינז, לא לשכוח לאהוב את הגיינז, ולא לשכוח שמחר עושים ריקון מפחממה, אירובי, אימון, ויהיה כיף חיים, יהיה בסדר. הכל אפשר לאזן, הכל אפשר לאכול, עכשיו להקל הכל. זה החלק הקשה. להתראות חברים, תודה רבה לכל מי שהיה פה בפלוג הזה, נתראה בפלוג הבא. עכשיו תגידו משהו מפגר שנוריד בעריכה. יש לי בו... אחוש הרמות הקטן.